עד מתי תמשך על החרב ותרים עדים חמאות? עד מתי שמחה לומות? עוד יהיה ונכתה להיות, בוא ניתה וניתה לחיות. אם רק תביני, אם רק תאמיני, זה לא בשמיים, הושיטי ידיים. אם רק תביני, אם רק תאמיני, זה לא בשמיים, הושיטי ידיים. אברהם היה אבינו, במשפחה תמיד, ותרחב לך שיעיר במלחמה אין בהם שום עתיד. אם רק תביני, אם רק תאמיני, אלו בשמיים, הושיטי ידיי. מי אמרה לך איתה נוער שוליים? והיא רואה שוב בעיניך, היית שוב לבד איתה עוד, והיא רואה שעיניך אתה מבין, אתה עומד לבד. והיא רואה שוב בעיניך, והיא רואה שוב אליך, אתה חווה הרבות עמה. אם היא אמרה שהיא אוהבת רק אותך, לך איתה, לך איתה. אם היא אמרה שהיא אוהבת רק אותך, אז לך איתה, לך איתה, שתה לשם. ונעבור לרום גאון, שכל כך מתאים לעיר ירושלים. שלום לכם, הסנדרת, ריבה לס וגאס, ריבה מחודה, ריבה ירושלים. הייתי גם בפריז וגם ברומא, ראיתי את שבעת פלאי תבל בקוטב הצפוני, וגם